הדרך למהפכה משפטית, על רקע המתיחות לקראת הדיון בבגץ מחר בנושא דרי, שר המשפטים לוין יודיע בעוד כשעה על רפורמות במערכת המשפט, וביניהן קידום פסקת ההתגברות והוצאת נציגי לשכת עורכי הדין מהוועדה לבחירת שופטים. הכנסת חוזרת לפעולה. הוועדה המסדרת שהפכה לוועדת הכנסת אישרה את מינוי הרכבי ויושבי הראש של 12 ועדות שונות, אחר ימים של מחלוקות בין האופוזיציה לקואליציה על החלוקה במינויים. כיבוי השרפות בליכוד, כחלק מחלוקת התפקידים בוועדות, חבר הכנסת דוד ביטן מונה ליושב ראש ועדת הכלכלה אחר שנותר מחוץ לממשלה. חברת הכנסת מאי גולן, שדורשת להתמנות לסגנית שר, נעדרה מההצבעות היום. ופרשת שי אביטל, הוארך מעצרו של סוכן הדוגמניות שחשוד בעבירות מין יממה וחצי לאחר שנחת בישראל. בדיון בבית המשפט הוא נראה מחוייך, והפתען על אחת התלונות, זה היה בהסכמה. שלום לכם ולכם, ערב טוב, אנחנו עם תא הכתבים בחצי שעה הקרובה ומיד אחריו המוסף היומי, וכבר נאמר לכם שבעוד כשעה נעביר לכם בשידור חי את ההצהרה של שר המשפטים יריב לוין מכאן מהכנסת על מה שהוא מכנה רפורמת המשילות. אבל עד אז נהיה עם כל הכותרות והחדשות מהיום החולף. נתחיל בסדר היום הפוליטי. אומרים עכשיו שלום לעמיאל ירחי, כתב פוליטי באתר כיפה, שלום. שלום, יניר, ערב טוב. ערב טוב, עמיאל, טוב. מיד נגיע לעניין חלוקת הוועדות וכן הלאה וכל הדברים הללו, אבל באמת לקראת ההצהרה של יריב לוין שקורית באופן מקרי, או שלא, כמה שעות לפני שנפתח הדיון בבית המשפט העליון, בבגץ בעניינו של דרי. נכון, אז אחרי שורה של רמזים מכיוון בגץ והיועצת המשפטית לממשלה שהמינוי של דרי עשוי להיפסל, עכשיו, היום בעצם בממשלה הולכים להגיד את המילה שלהם, לקראת שינוי דרמטי משמעותי מאוד מאוד במערכת המשפט, החל מביטול עילת הסבירות, ממש אותו סעיף שדרכו רוצים בעצם בבגץ לפסול את המינוי של דרי, דרך שינוי הוועדה לבחירת שופטים, ועד פסקת התגברות משמעותית מאוד. אתה יודע, דיברנו בשבועות האחרונים שאולי נתניהו לא ירצה פסקת התגברות ב-61, כפי שזה נשמע כרגע, מאותתים, אנחנו נעשה פסקת התגברות על 61, ברוב של 61, שזה באמת שינויים מאוד מאוד משמעותיים. כן, בהחלט. בואו נדבר באמת על מה שקורה עכשיו מבחינה פוליטית. אז קודם כל, באופוזיציה כבר תוקפים ואומרים שבעצם יש כאן איום על בגץ, ואם לא תעשו את מה שאנחנו רוצים, אנחנו כשלטון, כממשלה, יבולה לכם. נכון, תראה, אפשר להתעלם מזה שזה בעצם, הצעדים פה מגיעים אחרי העיתות הזה של בגץ, באופוזיציה באמת תוקפים את המהלך הזה, קוראים שזה לא שינוי חוקתי, זה מהפכה של ממש. ואמת אפשר לומר ביושר, עוד לפני השבעת הממשלה, היו קולות בקואליציה שאמרו, אם בגץ, ככל שבגץ רוצה לפסול את דרי או את חוק בן גביר, ככה הסיכוי שלו להישאר עם אותה מתכונת נמצא בסכנה כזאת או אחרת. כן, בהחלט. טוב, עמיאל, בוא נדבר באמת על מה שנקרא תחום אחריותך המלא בימים כתיקונם, וזה הכנסת, 12 ועדות, 12 ראשי ועדות חדשים חולקו, כולם מרוצים? כולם מרוצים, לא, הרוב מרוצים. אפשר לומר שבשתי המפלגות הגדולות יש מי שלא מרוצה. נתחיל מיש עתיד, המפלגה השנייה בגודלה, שבשקט בשקט החברים שלהם לאופוזיציה הלכו וסגרו דילים עם הליכוד, כך שלהם לא כל כך נשאר, ראינו אותם מאוד ממורמרים היום מאופן החלוקה, הם לא קיבלו ביחס לגודל שלהם, לא קיבלו מספיק מקומות, מספיק רשות בוועדות. ראינו לצורך העניין בדיון בוועדה בעצם שאישרה, בוועדה המסדרת שאישרה את החלוקה הזאת, ראינו אי שביעות רצון שלהם, וגם במליאה, לפי המסורת, קואליציה ואופוזיציה מצביעים יחד בעד חלוקת הוועדות, אבל נציגי יש עתיד נעדרו בהפגנתיות מהמליאה, אין שם הרבה מרוצים. נעבור למפלגה הגדולה ביותר, גם בליכוד לא כולם מרוצים עד הסוף, יש שורה של חברי כנסת, מה שנקרא מתחתית הרשימה, שקיוו שהוועדות ככה אולי שם ימצאו את המינוי שהם עדיין לא קיבלו, אני מדבר על דוגמה
ועדת הכלכלה, שם בסוף זה הלך לביטן, אז פחות לא מרוצה אחד, אבל עדיין יש מי שרצה את התפקיד הזה, עכשיו יאלצו לך. אבל יש גם כמה התנגשויות כבר מובנות בתוך המבנה הזה של הוועדות, בעיקר יושבי הראש, בראש ובראשונה יושב ראש ועדת הכספים, מול שר האוצר סמוטריץ', שתי תפיסות עולם שונות, ואולי זה החיבור הכי חשוב בין משרד האוצר לוועדת הכספים, כי הדברים שהאוצר מעביר, ועדת הכספים צריכה לאשר, ויש גם כמובן את ועדת העלייה והקליטה של עודד פורר, לעומת השר אופיר סופר מהציונות הדתית. זה יכול לייצר לא מעט מחלוקות, וגם לתקוע אפילו את התקציב. זה יכול לייצר מחלוקות, אתה צודק. אני אתמקד ברשותך בוועדת הכספים, שהיא באמת ועדה יותר משמעותית, וראינו קדימון להתקלויות האלה, ראינו היום שגפני מגיע לדיון ואומר, ועדת הרפורמות, אותה ועדה שהובטחה לציונות הדתית, שיש כבר חבר כנסת בשם מועד טל שמחכה להיכנס לתפקיד, הוא אומר שהוועדה הזאת לא מקובלת עליו, ומקבל שם גם גיבוי מהיועץ המשפטי של הכנסת, שאומר שבאמת ועדה בעייתית. אז עוד לפני שההכנות של התקציב מתקדמות, כבר בהקמת הוועדות יש פה איזשהו מוקש בקואליציה שיצטרכו להתגבר עליו, אומרים לי גורמים ביהדות התורה היום, אנחנו רוצים שהוועדה הזאת לא תקום בכלל, לא רוצים פשרה, אנחנו רוצים שהוועדה הזאת תימחק. יפה, טוב, אז זה יהיה עוד שמח כאן. עמיאל ירחי, הכתב הפוליטי של אתר כיפה, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה, אני ערב טוב. ערב טוב. עכשיו אנחנו רוצים לשמוע קצת מחברי הכנסת, ונשמע קולות מהזירה הפוליטית, אומרים עכשיו שלום וערב טוב לחבר הכנסת ניסים וטורי, הליכוד, שלום. היי, ערב טוב. ערב טוב. אתה בדרכך לאן, אם מותר לשאול? לאן אנחנו למפגש עם חברים במרכז. אוקיי, בסדר גמור. משהו אישי, מה שנקרא. שאתה שאתה באווירת עבודה, גם ביום רביעי בערב. אבל אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת וטורי, תראה, אני יכול גם לספר עכשיו לצופים, שממש לפני רגע ראיתי כאן, עובר במסדרון את שר המשפטים יריב לוין לקראת ההצהרה שלו. איך אפשר לראות אחרת את העובדה שהרפורמה הזאת, שכנראה ידובר עליה היום, היא לא מוקצבת בזמן, לא קובעים איזשהו תאריך, ובכל זאת מסיבת העיתונאים נערכת כמה שעות לפני שהדיון בבגץ בנושא אריה דרעי מתקיים. איך אפשר לראות את זה בלי איזשהו רמז לאיום לשופטי בגץ? תעשו את מה שצריך לעשות, אחרת יבולה לכם. תראה, אפשר לראות את זה כרמז, אפשר לראות את זה כדרך חיים. אנחנו באנו לשנות, אנחנו לא חוששים מאף אחד ואומרים את זה בריש גלי. אנחנו באים להחזיר את האמון של אזרחי ישראל בבית המשפט. לא ייתכן שבית המשפט יעמוד על כזאת תמיכה דלה בציבור למעשים ולפסיקות שלהם. זאת אומרת, אי אפשר שהם ידרסו תמיד את בית הנבחרים של ישראל. אנחנו נבחרנו על ידי הציבור. לא יכול להיות שאנחנו נחוקק חוקים ואף חוקי יסוד, וזה עומד לדין בבית משפט העליון. זה לא ייתכן הדבר הזה. כלומר, אתה אומר שזה לגיטימי להעביר מסר לבית המשפט העליון בצורת מסיבת העיתונאים הזאת הערב? אני אומר, אני לא חושב שזאת הכוונה של שר משפטים, אבל אם כבר מועבר מסר, אז זה בסדר, זה לא נורא, לא קרה כלום. גם לנו מותר לעשות מעשים בביצועים במסגרת התפקיד שלנו, על פי חוק כמובן, ולא לחשוש, כי מה יגידו בבית משפט העליון? כן. אגב, להבנתך, אחרי ששמעת כמובן או קראת את תשובתה של היועצת המשפטית לממשלה, יש לך ספק ששופטי בגץ יפסלו את החוק שאתם חוקקתם, את חוק דרעי, עוד לפני שנדבר על מינויו בעילת הסבירות? תראה, עצם ההחלטה של היועצת המשפטית לממשלה להפסיק את התובעת של הממשלה. תחזור עוד פעם על המשפט ברשותך, חבר הכנסת וטורי, לא שמענו? זה לציטוט, אה? אני אומר, היועמ"שית, בעצם, תראה, מה שהיא עושה, היא שמה את עצמה בעמדה של תובעת של הכנסת, של הממשלה. זה לא ייתכן הדבר הזה. או שהיא מייצגת את הממשלה, אז מייצגת עד הסוף. אתה יודע, בזמן האחרון, עם היועמ"שים האחרונים, מאז מנדלבליט, הם חושבים שהם התובעים של הממשלה, הם לא תובעים של הממשלה. אולי כן אנחנו נלך עם המהלך של הפרדת התפקיד הזה. פיצול התפקיד של יועמ"ש, כי יועמ"ש לא יכול להיות שהם משאירים את הממשלה בלי מישהו שייצג אותם בבית משפט העליון, ומצד שני אומרים לא, אל תמנו גם כן יועצים משפטיים שהם נאמנים בעצם לשר או למשפטים. אבל אתה יודע מה, חבר הכנסת בטור, אני רוצה לשאול אותך שאלה. במידה באמת מצליח יריב לוין, שר משפטים, להעביר את כל הרפורמה שלו, בין היתר גם ביטול עילת הסבירות. זה אומר הלכה למעשה שלא יהיה שום פיקוח על פעולות הממשלה. כלומר, הממשלה תהיה משוחררת לגמרי
מפיקוח משפטי כזה או אחר, יוכל שר לעשות מה שהוא רוצה, אגב, גם עכשיו וגם אם וכאשר, חלילה וחס אתה תוסיף, לא תהיו בשלטון, בעצם אתה משחרר את השלטון מכל הכבלים המשפטיים, לא תהיה את עילת הסבירות, היועצים המשפטיים יהיו ממונים לגמרי במשרת אמון, מי יפקח? תשמע, עילת הסבירות, מצד שני בוא נסתכל על עילת הסבירות. עילת הסבירות אומרת שהם צריכים לבחון את הסבירות של החוק. מה זאת אומרת סביר? הרי סביר אם 2.5 מיליון אזרחי ישראל בחרו ממשלה בראשות נתניהו, ונתניהו החליט החלטה מסוימת, אין מצב שהם החליטו מה זה עילת הסבירות, זה נותן להם מרחב פעולה בלתי נגמר. זאת אומרת, זה נותן להם את השלטון בעצם. אבל אני מראה לך את המצב ההפוך, הצלחתם בהכל, ביטלתם את עילת הסבירות, יש פסקת התגברות, בגץ לא יכול לעשות כלום, הייעוץ המשפטי לא יכול להעיר שום הערה, מכיוון שהוא גם ככה ממונה שלכם. אז עוד פעם, מי יפקח על הממשלה, על פעולות הממשלה, אתה יודע, לא לעולם חוסן. כן, יש פיקוח, יש ביקורת המדינה, יש הרבה אפשרויות לבוא לפקח, להוציא דוחות אותם. קודם כל, אנחנו נשמעים לחוקים כמובן, שאומרים מה חושב המחוקק, אני חשבתי על משהו אחד, והם חשבו על משהו אחר, אני חושב על מלפון, הם חשבו בכלל, לא, אתה החלטת שיהודה ושומרון לא שלנו, סתם דוגמה, כן? לא, אני לא התכוונתי לזה, אני מחוקק חוק, אני חושב שיש זכויות שוות לכל אזרחי מדינת ישראל. כן, לא אמרתי שכאן שבגליל או בנגב יהיה זכויות יתר לעבריינים, אתה מבין? למה, אתה מבין שהם שופטים בן אדם כזה, שאתה יודע מה, רוצח אפילו ערבי, הם מקלים ראש בדברים האלה. כשאני מחוקק חוק שאני מבקש 10 שנים, קח את זה 10 שנים. אל תעשה לי עכשיו שנה כי, תבין, ליחד הסבירות. לא קיים הדברים האלה. לא צריך להיות כאלה דברים. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה. במידה או במקרה ובו בית המשפט העליון יחליט לא לפסול, בשונה מהערכות, לא לפסול את מינויו של דרי, לא לפסול את החוק, יגיד הכל עומד בקנה מידה גם עם הסבירות וגם עם השימוש החקיקתי, יכול להיות שהרפורמה הזאת שאתם רוצים לעשות תתעכב או תוקפה לעת עתה? אני לא חושב שהיא תוקפה, תראה, זה לאורך זמן, אתה עושה קדנציה שלמה, המצביעים שהצביעו לימין ולליכוד בפרט, מה שהם רוצים זה להחזיר באמת את בית המשפט העליון למקום המכובד שמגיע לו, וזה לא לפסול, לא ללחם בנבחרי ציבור שהעם שלח אותנו. הרי מה זאת אומרת, כשדברים על האדם הנאור ברחוב שעשה מעשה או זה, מה, מי זה? זה אלה שהצביעו לנו, זה חלק מזה. אי אפשר להמציא תורה שלמה חדשה, תורת אהרון ברק, על נושא של האיש הסביר ברחוב, מה היה עושה אם ו. האיש הסביר החליט שהליכוד יהיה בשלטון, כי הוא החליט שהסבירות שלכם שאתם רואים אותה היא לא נכונה. אגב, הסקרים מראים עכשיו גם בקרב מצביעי הגוש שלכם, שדעתם אינה נוחה ממינויו. יכול להיות שאנשים לא נתנו את דעתם עד הסוף, מה זה אומר למנות את אריה דרי אחרי ההרשאות שלו? יכול להיות דבר כזה? תראה, החוק מדבר על שר, זה מועמד לשר שישב בכלא. לא, חוק אומר הורשע, ונגזר עליו מאסר. ונגזר עליו מאסר, נכון. לא נגזר עליו מאסר על דרי, ולכן... לא, נגזר עליו מאסר על תנאי, זה בדיוק השאלה. בגלל זה אתם תיקנתם, אחרת לא הייתם מתקנים את החוק. בגלל שאלתה ש... תיקנו למה, כי הבנו כבר שהולכת פה לאיזה הלכת סבירות או פרשנות של החוק לכיוון מחמיר, ולכן אנחנו הבארנו את הנקודה בחקיקה. אוקיי. חבר הכנסת ניסים ואטורי. המטרה היא שכן, דרי, לפי החוק, אנחנו מבינים, המחוקק זה אנחנו, אנחנו רואים את זה, כן, מה התכוון המחוקק? התכוונו שאחד כמו דרי יכול להתמודד לכנסת ולהיות שר. חבר הכנסת ניסים ואטורי, הליכוד, צעה בדרכים ישרות. תודה רבה לך. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו רוצים לעבור עכשיו לצד השני, לחבר הכנסת ולדימיר בליאק מיש עתיד. שלום וערב טוב לך. שלום יניר, ערב טוב. טוב, אתה רואה את מסיבת העיתונאים שאמורה להתקיים בעוד פחות משעה של שר המשפטים, מול הדיון מחר בבגץ, יש לך ספק שהדבר לא ישפיע במידה כזו או אחרת על השופטים? ראשית, שמעתי עכשיו את חבר הכנסת ואטורי בעצם מאשר שחוק דרעי הוא חוק פרסונלי, מה שאמרנו לאורך כל הדרך ובקואליציה הכחישו נחרצות, אז עכשיו הם מודים לזה, זה כבר התקדמנו צד אחד. לא, הם גם אמרו את זה בוועדות, כידוע לך, גם במהלך הוועדות היו כאלה שאמרו את זה. זה לא סוד כן, נורא גדול, כן. כן, בדיוק. אני חושב שהצרה הצפויה של שר המשפטים זה לא פחות מהתנגשות בדמוקרטיה הישראלית וסחיטה באיומים נגד שופטי בית משפט עליון לקראת הדיון מחר. וזה אירוע מאוד מאוד מסוכן. הלכה למעשה מדובר
הפיכה משטרית, הפיכה משטרית חד צדדית, ניסיון לרמוס קרוב ל-50% מאזרחי מדינת ישראל. צריך להבין שאנחנו לא מדינה עם שני בתים בפרלמנט, ואין לנו חוקה, וכל החוקים, כל זכויות היסוד שלנו, זכות הקניין וחופש הביטוי וחופש העיסוק, הכל מוגן על ידי חוקי היסוד. הניסיון לרמוס את בית משפט העליון, הלכה למעשה לבטל אותו, למנות שופטים על ידי הפוליטיקאים, זה פשוט, זו דרך להפיכה של מדינת ישראל, למדינה שהיא לא דמוקרטית, ואנחנו כמובן כאופוזיציה, כמפלגה גדולה באופוזיציה, נעשה הכל כדי ללחם בניסיון. עכשיו, אתה אומר, אתה משתמש במילים מאוד קשות, התנגשות בדמוקרטיה, מצד שני צריך לומר, הדברים הם לא, אלה דברים דווקא לא חסויים, זאת אומרת, היה ברור ששר המשפטים יריב לוין עת יתמנה לתפקיד, יקדם את הדבר הזה. כלומר, אין פה איזשהו סוד גדול. זאת הדוקטרינה שלו, אגב, כבר במשך עשור ומשהו. הוא רוצה לשנות את הדברים עוד לפני משפטי נתניהו, עוד לפני הדיון של דרי בכלל. אלה הדברים שהוא רוצה לשנות. הוא רואה את המקום של לתקן את כל מערכת היחסים. איך אמר ראש הממשלה לפני רגע בוועידת ז'בוטינסקי, אנחנו נדאג שיהיה אחידות בין הרשויות. אז הנה, זה קורה. קודם כל, ראש ממשלה, למיטב אבונתי, אם אנחנו מדברים על עילת הסבירות, לא סביר שהוא יעסוק בכלל במערכת המשפט, כי יש לו ניגוד עניינים מאוד מאוד מובהק. אני מכיר את האג'נדה של יריב לוין, אנחנו מאותה עיר, אז אני מכבד את הדעה שלו. מודיעין עיר האורות, צריך להזכיר, כמובן. כן, כן. ודאי. עיר שהיא יותר ויותר מתפתחת, וצריך גם לומר מילה טובה לראש עיר. חיים ביבס. אבל אני חושב שהאג'נדה שלו היא מאוד מאוד מסוכנת, ואני שוב אומר, אני לא במקרה משתמש במילים קשות, כי להבנתי, לדעתנו, האג'נדה שלו הופכת את ישראל למדינה שהיא מדינה לא דמוקרטית, והזכויות שלנו בסכנה, זכויות הלהט"בים, זכויות מיעוטים, זכויות העולים, לא ממציא את זה, אני רואה את ה... האמירות שלהם, אני רואה את הסכמים הקואליציוניים, אני רואה ניסיון להעביר חוקי אפליה, חוקי גזענות, לבטל את הסעיף של הסתה לגזענות, לבטל את סעיף הנכד בחוק השבות. כל זה, זו דרך לפגיעה בזכויות, ופסקת ההתגברות של 61, שזה רוב קואליציוני מקרי ומינוי שופטים על ידי פוליטיקאים וביטול עילת הסבירות, זו דרך בטוחה להפיכה של ישראל למדינה לא דמוקרטית, וזה אירוע שהוא דרמטי, ולכן מחר גם אני, גם חבריי וגם הרבה מאוד אזרחים, אנחנו נהיה ברחבה מול בית המשפט העליון, כדי למחות מול ההפיכה הזאת. אני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת בליאק, במידה או במקרה, שאפרופו סבירות, לא סביר, שבג"ץ יאשר את מינויו של דרעי, וגם את החוק ביחד. אתם תקבלו זאת, מה שנקרא, בהרכנת ראש? קודם כל, אני מכבד את בית משפט העליון. אני יכול כמובן לא להסכים עם הפסיקה, אבל אני כמובן אכבד אותה. אבל אנחנו נלחם כנגד החקיקה. אנחנו לא נלחמים כנגד השופטים. השופטים יכולים לפסוק פסיקה כזו או אחרת. אני למשל לא הסכמתי עם הקביעה של 11-0 לטובת ראש הממשלה שנשאם בפלילים, אבל קיבלתי את זה, כי אנחנו מדינת חוק, מדינה דמוקרטית, ומערכת המשפט חזקה ועצמאית, זה חלק בלתי נפרד מהדמוקרטיה, אבל ניסיון להחליש את מערכת המשפט, לבטל את בית המשפט העליון, זה ההפך מהדמוקרטיה, ולכן אני חושב שכל אזרח היום, שהעתיד של מדינת ישראל כמדינה יהודית או דמוקרטית, הוא יקר לו, הוא צריך היום לקום ולהשמיע קול. אוקיי. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה. ממשיכים בתוככי האופוזיציה, ועוברים עכשיו לסגן שר הביטחון לשעבר, חבר הכנסת אלון שוסטר, המחנה הממלכתי, ערב טוב. ערב טוב, יניב. ערב טוב. חבר הכנסת שוסטר, עמדתך לגבי האפשרות שבגץ יאפשר לדרי להתמנות לשר, את חוק דרי הוא כנראה לא יבטל, אולי כן אבל, ויש גם אולי אפשרות שהוא גם יאפשר לדרי להתמנות לשר. אנחנו בניגוד לקואליציה, בניגוד לממשלה, לא מאיימים על מערכת המשפט, ואנחנו מראש מקבלים את פסיקות המערכת השופטת, ומכבדים את החלטות שומרי הסף. ויחד עם זה, יש לנו מאבק נחרץ
כנגד הגורמים הפוליטיים שמובילים את ההסתערות על שלטון החוק, על מערכת המשפט העצמאית, שהיא מהווה שכפ"ץ מדיני ממדרגה ראשונה, מוסרי בסיסי, והיא זאת שמחברת את ישראל של 2023 לישראל של 1948, מגילת העצמאות. אהה. וספציפית לגבי מינויו של דרעי, בוא ננתק רגע את השאלה המשפטית. דעתך הוא שיכול, הוא יכול לכהן כשר? הוא יכול לכהן כשר בשתי אפשרויות. או שיושב ראש ועדת הבחירות שלא רצו לשמוע אותו היה אומר שזה אפשרי, או שבית משפט לא יפסול את המהלכים, או שהכנסת תחוקק חוק שתאפשר את זה או תתגבר על בית המשפט. אבל הכנסת חוקקה חוק עכשיו שמדבר על כך ששר שהורשע והוטל עליו עונש מאסר על תנאי, יכול לכהן כשר, אדם שהוטל עליו עונש מאסר על תנאי, יכול לכהן כשר? הנה, תוקן החוק. הסיטואציה הזאת נוגעת בבסיס המחלוקת בין הרשויות, בין רשויות השלטון, ויש כאן מאבק איתנים בין מי שחושב שלמערכת המשפט יש כוח עודף, לבין מי שחושב כמוני, כמונו, שמערכת המשפט נמצאת בנחיתות בסיסית, כאשר גם מערכת הממשל, כלומר הרשות המבצעת וגם המחוקקת, נשלטות למעשה על ידי אותם אנשים, יש כאן זהות פרסונלית ואידיאולוגית, וכאשר לבית המשפט הוא המגן האחרון האולטימטיבי לפני דריסה של הרוב. אני מזכיר, הדמוקרטיה אינה רק שלטון הרוב, זה שלטון הרוב ובלבד שתישמרנה זכויות המיעוט, אחרת זו דיקטטורה. אוקיי, אני רוצה לשאול, למה אני שואל אותך את כל השאלות האלה לגבי דרעי, חבר הכנסת שוסטר, כי אני לא יכול להוציא מראשי את השלט שלכם בדיזנגוף סנטר, מי שזוכר במהלך מערכת הבחירות, שלט שבו רואים את ראשי המפלגות, מימין ומשמאל, באמצע גנץ, הכותרת היא ממשלה רחבה ויציבה, גנץ באמצע כראש הממשלה, ושני ראשים לידו, אריה דרעי. איך זה יכול להיות ממשלה יציבה עם אריה דרעי? השאלות האלו נשאלו במערכת הבחירות, לא כעת, ואמרנו בצורה ברורה, אנחנו מדברים על ש"ס, היושב ראש המוגדר שלה הוא דרעי. ואמרנו, הפנינו את האנשים אל יושב ראש ועדת הבחירות, לא אלינו על דעתנו, לא קיווינו שלא יקרה מה שקורה כרגע, שהכנסת תדרוס למעשה את ערכי המוסר ותאיים על בית המשפט כפי שקורה ממש הערב. ולכן התשובה היא פשוטה, דרעי הוא בלבד שהוא יוכשר על ידי המערכת, במקרה הזה יושב ראש ועדת הבחירות. לא הייתה שם כוכבית כזאת, חבר הכנסת שוסטר, אני חייב להגיד לך, אני מסתכל עכשיו על הכותרת הזאת. אלא אם כן יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית יאשר את דרעי. זה לא היה, אתם שמתם שלט, ממשלה יציבה. זה לא נשמע לי יציב בכלל. שלטי בחירות אינן תקנון. אבל כשנשאלנו, אותה שאלה בדיוק, כשאתה שואל בצדק כרגע, זאת התשובה שאנחנו ענינו, ואנחנו עומדים מאחוריה, אנחנו חושבים שלא ראוי במצב הנוכחי לקבל או לעקוף בצורה שנראית כעקיפה בוטה את אותה פסיקה, ואנחנו מצרים מאוד על הדרך שבה בוחרים להכשיר את המהלך הזה. זה קצת משחק בנדמה לי, והוא אולי פחות מתאים, אבל בכל זאת אני חייב לשאול, כי זו גם טענה אגב שעלתה בתשובתו של ראש הממשלה לבגץ. זאת אומרת, במידה והיה קובע יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית שיש קלון בעבירתו של אריה דרעי, אתם הייתם מרימים ידיים והייתם אומרים, חבר'ה, אין לנו ממשלה, בוא נלך לבחירות? אתה יודע, אני מחזיר אותך למה ששאלת אותך כרגע. ומה יקרה אם הכנסת תחוקק באופן מזעזע דמוקרטית את חוק פסקת ההתגברות ברוב של 61, היום ונורא, היום ונורא, מוסרית, מדינית, משפטית, שמירה על זכויות המיעוט, בקרקע, אמרתי, אנחנו נרכין ראש, משום שזה יש לנו מדינה אחת. ולכן אני אומר באותה צורה בדיוק, לא היינו מאפשרים, כמובן, מינוי של שר, בניגוד לעמדה של יושב ראש ועדת הבחירות. אוקיי. חבר הכנסת אלון שוסטר, המחנה הממלכתי. רציתי לשאול אותך גם לגבי היריבויות ביניכם לבין יש עתיד. הדבר הזה נגמר עכשיו כשחולקו הוועדות? אנחנו נמשיך לעשות שני דברים בעת ובעונה אחת, יניב.
פעם אחת לשתף פעולה בצד המהותי, במאבק העצום שיש לנו, רק אחד מהמאבקים הגדולים זה מאבק על הדמוקרטיה. ומצד שני, אנחנו שתי מפלגות שונות, מעת לעת ייתכן והתחדדו ההבדלים, הניואנסים וכולי, אבל זה יהיה יריבות בתוך אותו מחנה דמוקרטי. אוקיי. חבר הכנסת אלון שוסטר, המחנה הממלכתי, יריבות בתוך מחנה דמוקרטי, זה מעניין. תודה רבה לך. תודה, להתראות. ועכשיו, לפני סיום, אנחנו עוברים לסיכום היום בוועדות, שסוף סוף חזרו לפעול עם מינויי יושבי הראש והחברים, ומשלום לרותם גולן שלנו, ערוץ הכנסת, שלום רותם. שלום יניר, אז היום מונו 9 יושבי ראש ועדות חדשים לרוב הוועדות הקבועות של הכנסת, ובאווירה חגיגית נערכו דיוני הפתיחה שלהן, והם בעצם נבחרו היום עם הצבעה פה אחד, שגם קיבלו דברי ברכה מחברי הוועדות, וגם השמיעו כמה קריאות כיוון לבאות של מה שהולכים לשמוע מהם במהלך הוועדות שאותם הן ינהלו. אפשר להקדיש לזה תוכנית שלמה, אבל בינתיים אנחנו ניתן לכם הצצה לכמה ועדות מהוועדות. נתחיל דווקא מהוועדה המסדרת, עם קטע שאולי מתאר יותר מכל את היחסים בין האופוזיציה לקואליציה. אני חושב שהחלוקה באופוזיציה לא לגמרי הוגנת. בוא נגיד את זה ככה, זה לא רק הלכו לפי המספרים, ונתנו לאיזושהי תוכנה במחשב לחלק את זה, אלא יש כאן העדפות וכל מיני חשבונות אישיים או חשבונות מפלגתיים כאלה ואחרים. אנחנו לא נצביע על החלוקה הזאת, אנחנו נקבל אותה כי אנחנו לא הרוב, וגם אנחנו שמענו את מה שאמרתם ומה עומד מאחורי זה. אני חושב שהמינוי הזה הוא מינוי ראוי, הוא מינוי חכם, הוא מינוי נכון. ואין לי בכלל צל של ספק שאתה תעשה פה בעזרת השם עבודה טובה, יחד עם תפקידך החשוב, שהוא כמובן משהו שאני מכיר באופן אישי, יושב ראש הקואליציה, אז אני מאחל לך באמת בהצלחה כבר. יותר לציין שכמה שאני רק אוכל, אני אעמוד לרשותך, והרבה יותר חשוב זה שאתה תעמוד. אני אעמוד לרשותך, כן. בתפקידים שאתה מחזיק בהם נכון להיום, אז שיהיה לך בהצלחה. הוועדה הזאת היא המנוע של הבית. כאן מתנגזים כל האינטרסים של כל סיעות הבית. זה לא קל לנהל את הוועדה. אני מכיר אנשים שנהלו את זה בחינניות, דלגו בהצלחה מעל היריבויות. ביטן למשל כמודל, הזכרת נכון, את זה מרק? היינו ביחד פה. והאיש הזה גם. נכון, גם מיקי. מיקי זוהר, האבא של הזמר. אופיר, הספקתי להכיר אותך ויש בינינו חברות טובה של השנים מאז שהגעת לפה, כמו שכולם אמרו, החיוך שלך, השקט שלך, וגם הרבה יסודיות שיש לך. אתה יודע, אתה לומד את החומר לעומק, וכמובן יודע לאחד בין כולם, ועשית את זה כרכז קואליציה כשהיית בוועדת הכספים. כמה ברכות, כמה זה. כן, בכל זאת, יו"ר ועדת הכנסת, אתה יודע, אופיר כץ, קיבל ברכות גם מטיבי, גם מזוהר וגם ינון אזולאי, ומאוד חברי הדעה רבים וטובים שהיו שם, נתנו לכם כמובן טעימה, ועכשיו נעבור לוועדה של חבר הכנסת משה גפני, או כמו שקראו לו בוועדה, היו"ר המיתולוגי, שמונה ליו"ר ועדת הכספים. שוב, הוא בחר לנצל את הפלטפורמה הזו של הוועדה, גם כדי לומר מה עמדתו בנוגע לעלייה להר הבית, כשברקע כמובן עלייתו של השר לביטחון לאומי, חבר הכנסת בן גביר להר הבית, אתמול. העמדה שלי שאסור על פי ההלכה לעלות להר הבית, אני גם אמרתי את זה לחבר הכנסת בן גביר, העמדה שלי שזה לא עמדה הלכתית, העמדה הנוספת, לא מרוויחים בזה שום דבר, סתם מתגרים בכל העולם, ללא סיבה, זה לא נותן לך יותר ריבונות. אז זה שאתה לא עולה, זה בגלל שאתה אומר זה שלנו. אתה אומר זה מקום קודש הקודשים. אתה לא אומר שזה לא שלי, לכן אני לא עולה. להפך. וחוץ מזה, היו גם כמובן דברי ברכה של חברי ועדת הכספים על היו"ר החדש גפני. אז הנה כמה קולות מחדר ועדת הכספים. אני רואה את ההתרגשות שלך בכל זאת פעם ראשונה. טוב לראות אותך שוב על הכיסא הזה. אתה תמיד גילית אמפתיה לנושאים חברתיים, לפריפריה, לחברה הערבית, לא רק לחרדים, בעיקר לחרדים, לא רק. ואני מקווה שנמשיך בוועדה הזאת לקדם נושאים שקשורים בכולם, בעיקר למי שצריך תמיכה, עזרה, אמפתיה, סיוע.
וגם בוועדת חוק חוקה ומשפט מינו את היו"ר החדש, חבר הכנסת שמחה רוטמן מהציונות הדתית, הוא לטש את עיניו לתפקיד הספציפי הזה, זמן רב עוד מאז לקח חלק פעיל כחבר כנסת מן המניין בדיוני הוועדה, בואו נשמע קצת את הקולות משם. תודה רבה ליושב ראש הציונות הדתית, שר האוצר, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שעשה רבות כדי שאני אגיע למקום הזה, וגם לפני הבחירות וגם אחרי הבחירות, ותודה. אני מוכרח לציין שזה היה, זו הייתה הדרישה הקלה ביותר. תודה רבה ל... יש פה נושא ונותן קשוח, שלא רגיל להתפשר. טוב לדעת שהיו כאלה. לכן לא התפשר. כמעט רציתי להגיד לו בפעם הראשונה, זה בכלל דרישה שלך. ובוועדה לקידום מעמד האישה מונתה ליושבת ראש הוועדה, שרה פנינה תמנו שטה, שבכך היא גם הפכה לאישה הראשונה מקרב יוצאי ויוצאות אתיופיה, שמכהנת כיו"ר ועדה בכנסת ישראל. אני גדלתי, צמחתי והתחנכתי תחת צילן של נשים, נשים מאוד מיוחדות, מאוד חזקות, החל ממאבקן באתיופיה לגדל ילדים בתנאים לא תנאים, תמיד יחפות, סוחבות מים, דואגות בחירוף נפש גם על יהדותן, בין אם זה שמירת הנידה, שיכול לספר כאן חבר הכנסת סלמון, באיזה תנאים הן היו צריכות, בין אם זה לטבול בנהר ובין אם זה להיות מחוץ לכפר. השרה לשעבר, אני חייבת להגיד, גם אמרה לי היום שהיא מתרגשת לא פחות מהמינוי הזה מאשר המינוי. זאת אומרת, באותה מידה בערך כמו שהיא מונתה. מאוד מרגש לה אישית ובכלל גם לעדה. פחות מרגש שהיא האישה היחידה שעומדת בראשות ועדה היום בכנסת. מסכים על החלוטין. עוד אפשר לתקן את העניין הזה. נכון. רותם גולן שלנו, עם מה שקורה היום בוועדות הכנסת, אנחנו עוד נשוב אלייך את תעלי לאולם ירושלים כאן בכנסת לקראת... ואפילו עוד לפני. לא, בוודאי, לקראת, מה שנקרא, לקראת מסיבת העיתונאים, או יותר נכון, ההצהרה של שר המשפטים יריב לוין, אז אנחנו עוד נשוב אליך. תודה בינתיים, רותם. תודה, יניר. זהו, אנחנו מסיימים כאן את הכתבים, אבל כבר הבנתם את הקונספט, אנחנו נשארים כאן גם למוסף היומי, שיתחיל ממש בעוד חצי דקה.